קוראים לי לימור, במקור אני מירושלים. ההורים שלי נולדו בארץ, סבא וסבתא מצד אימא, הגיעו סבתא ניצולת שואה מרומניה, סבא מאנגליה. ההורים מצד אבא הגיעו מטורקיה. למדתי הפקה לטלוויזיה ותקשורת בתל ארזה ירושלים, מכללה למינל. כרגע אני לא עושה שום דבר, נהנית מהחיים ומקווה שזה ימשיך ככה לעד. המסר שלי כישראלית, יש לנו ארץ נהדרת, ארץ מקסימה, כיף לטייל בה, הכי כיף וטוב לגדל בילדים. והלוואי וכל הילדים בעולם יהיו מאושרים ומוגנים כמו שהם כאן.